אבל בואו אנחנו נראה מה אנחנו יכולים לקחת מזה גם לנו היום. תנו רבנן, זה דף ק"ט עמוד א', אנחנו שמה במשנה, בעצם המשנה. מוכין שהכובס מוציא מהבגד. איפה זה בדיוק? שמה תמצאו את המשנה הזאת. משנה שורה חמישית מלמטה. שורה חמישית מלמטה. כן. שלום עליכם. המשנה עוסקת בבעלי אומנות, כל מיני בעלי מקצוע. פעם כל בעלי המקצוע, כמעט הכל היה נעשה בבית. אדם שהוא חייט, אז הוא בבית שלו יש לו מקום שהוא עושה חייטות, לכן זה הדרך. הרבה אנשים היו מביאים צמר שהם גזלו, מביאים אותו לכובס, שידע לחפש אותו, אחר כך לסרק אותו, לצבוע אותו ולהביא. מפאת טבע הדברים, הרבה פעמים מה קורה? שיש פסולת, למשל כמו נגרות, אתה מכין איזשהו ארון, או מכין איזשהו עץ גדול, אתה מנסה אותו, מה עם כל הפסולת הזאת? האם נוציא אותה לבעל הבית? שייכת, צמר, אתה מסרק אותו, כשאתה מסרק נופל הרבה, למי זה שייך? לבעל הבית או שהוא או שהכוונה אולי בעל הבית לוותר על זה. וכן על זה הדרך, זאת אומרת, מוכין פיסות של צמר, שהכובס מוציא מן הבגד, על ידי שהוא שוטף אותו, הרי אלו שלו מהדין. זה יכול להיות. מישהו נתן לכבד דבר, שחק לתוך בו משהו מכבד מכך, לא? לא, זה משהו אחר. מה זה הכובס? זה מכבס לאנשים, לא? לא, עכשיו פה מדברים על הכובס, שמביאים לו צמר לכבס, צמר. צמר. אז יש להם מקום מיוחד ששמים אותו בבורות מיוחדים, שולפים אותו, מתחילים לסרק אותו וכולי, עושים לו צמר. אז מה שקורה שנופל מזה הרבה חתיכות. מי לוקח את זה? זה של בעל הבית או שהוא חייב? זה הכל לכלול, מה יכול לעשות? לא בכלל. אתה גוזז צמר, מסרק אותו. בחוץ לארץ האנשים לוקחים את הצמר, יש לה כזה שיניים, קוראים לו קרדס בערבית. יפה. היו עושים את זה, אז פעם היו שולחים את זה לבעל מקצוע. צובעים אותו כל מיני צבעים. אז מי שידע לעשות את זה בבית שלו, זה בסדר. ובאחר הצהריים היה עובד בצבע. אבל היו הרבה אנשים שלא ידעו לעשות את זה, אז היו שולחים את זה לבעל מקצוע שיעשה את זה. אז אומר מה קורה שהכובס מוציא כל מיני מהבגד, שזה השטיפה גם כן, מוציא כל מיני חתיכות שיוצאות. אומר זה של בעל הבית, אומר לפי שם, זה לא אלו שלו, הוא יכול לקחת אותם. למה? כי בדרך כלל דברים מועטים, בעל הבית, הוא יודע מזה, בדעתו יודע שבדרך כלל בעלי מקצוע כשעובדים, אז הרבה פעמים, הרבה דברים נופלים לרצפה, אז לא מקפידים על זה, כמו גם למשל נסורת וכו'. אלא אם הוא יבוא ויגיד לך, תשמע, אני צריך את הנסורת הזאת. אז אתה צריך באמת לקחת את זה, להחזיר לו את זה. אומרת הגמרא, הלאה, ואילו מוכין צמר שהסורק מוציא מן הבגד בשעה שסורקו, יש להם מסרקות כאלה, ואז הוא סורק את הצמר וככה הוא מפריד אותו, ואז נופלים שם הרבה דברים. אומר אלו של בעל הבית. אם בעל הבית, אם בעל הבית מבטל לך, אומר לך לא משנה, מה נפל, לא נפל, אני לא צריך את זה. אז
זה בעצם הגבולה האחרונה שעושה כן, המסרקות האלה זה הגבולה האחרונה. ודאי, בואו מסרק אחר כך שולחים את זה לצבע, איזה צבע אתה רוצה לו. אז הוא אומר, ברגע שסורקים, אז נופלים מזה הרבה חתיכות צמר. מה איתם? הוא אומר, זה שבעל הבית. אם הוא מבטל לך, זה משהו אחר. למה? לפי שהם מרובים, ואין בעל הבית מוחל עליהם. זה באיכותי. נכון? זה הרבה? כן. עכשיו עוברים לכובס. הכובס נוטל 3 חוטים מקצה הבגד והם שלו. לא צריך להבין מה זה מקצה הבגד. אלה שהורגים בגד צמר, הורגים אותו. אבל תמיד יודע שני חוטים. אז הורגים 3 חוטים ממין אחד אחר בקצה של הבגד, כדי שהקצוות של הבגד לא ייפרמו. אז עושים 3 חוטים פה בצדדים, כדי שיהיה חזק, שלא ייפרם, וגם זה מייפה אותו. ולא צריך לראות את החוטים האלה, נשארים שם. בכל מקום, מאחר שהכובסים נוהגים להסיר אותם בסוף כדי לייפות את הבגד, אין הבעלים מקפיד עליהם. זאת אומרת, החוטים האלה, הוא עושה אותם בהתחלה, למה? הוא אומר כדי לחזק את הבגד שלא ייפרמו. אבל אחרי שהוא מסיים את העבודה, הוא יכול להוריד את החוטים האלה. החוטים האלה כשהוא מוריד אותם, הוא יכול לקחת אותם, או שגם זה לבעל הבית. הוא אומר, זה גמרא, 3 חוטים שהם בקצה הבגד, אין שלו. אולם יתר מכן, אם יש יותר מ3 חוטים, אלה של בעל הבית. אם היה חוט שחור ארוג על גבי בגד הלבן, אומר נוטל את הכל, רשאי הכובס לקחת כל החוטים האלה, אפילו שהם יותר מ3 והם שלו. מעניין מה עם החוט השחור הזה. אומר החוט שחור ארוג על גבי בגד לבן, נוטל את הכל, רשאי לקחת את כל החוטים השחורים האלה, יותר מ3. זה לא חלק מתוך הבגד. בוא נאמר, זה חלק אחר שחיצוני. כל החוטים שייכים לבעל הבית, ביצום של החוטים, מקפיד על כולם, משום שהחוט השחור מקלקל את מראית הבגד. זה מקלקל את המראית, זה מוריד אותם. אומר זה, כולם יכולים להיות שלו, אפילו יותר מ3. החייט ששייר את החוט שנשתער בידו מהחוט, הוא לוקח חוטים בעל הבית, עושה חוטים ותופר, והוא סיים את העבודה, נשאר לו עוד חוט, שיכול לתפור בו. אומר, החייט ששייר את החוט שנשתער בידו מהחוט שנותן לו בעל הבית, בשיעור שישבור כדי, עדיין נשאר שיעור כזה שיכול לתפור בו, עוד איזה מטלית, עוד איזה בגד. אומר שהיא 3 אצבעות, הרוחב 3 אצבעות באורך, כמה זה 3 אצבעות היום? לא יודע, כמה זה כבר בגד, ככה. זה מה שאומר חז"ל, זה נקרא בגד שיכול לקבל טומאה. כן, שלום עליכם, זה מה שנקרא בגד שיכול לקבל טומאה. מעניין. האמת היא שאומרים חז"ל, משהו כזה, יש, כתוב שההורים ותומים, שהיה הכהן שם בין הכפלים, מה האורך שלו, אמר, זה אומר, זרת אורכו וזרת רוחבו. כולו, זרת אורכו, זרת רוחבו. היו כותבים אותו בצורה ממש קטנה מאוד, היו שמים את זה בין כפלי החושן, וכשהיה שואל שאלות, זה, הכהן היה לו שאלות שואל, אז הוא אומר, היה מעמיד את החושן מולו, בחושן האלה כתובים כל האותיות, ואז הוא מכוון בשם שנמצא כאן, בזה, והשואל את השאלה, מתחילים להידלק על כל אבן מהאבנים, נדלקת לו אות.
הוא צריך לדעת איך לחבר את האותיות ולקבל את התשובה. זאת אומרת, זה לא מספיק. זה יכול להיות או ימינה או שמאלה. בדיוק. כי מה קורה? לא, כי מה קורה? לא מתחיל, לא נדלק לך אות אחת. אז אתה יודע, זה ה', אחר כך נדלק אות ו', לא. נדלקים בפעם אחת טרח 10 אותיות. עכשיו לך תדע איך לחבר אותם. זה כמו אלי הכהן. והכהן היה צריך שעתה דשמיא לדעת לחבר את זה טוב, אז אמרו חז"ל, אם באמת הוא זכאי, אז מגלגלים זכות על ידי זכאי, ואם חלילה עם ישראל באותו זמן יש כעס עליהם, נותנים לו תשובה שלא כהלכה. ואז הוא אומר להם, ככה קיבלתי, הם עושים, זה לא מצליחים. טוב, אז חז"ל אומרים גם לגבי טומאה של בגד שהוא 3 על 3, מתחיל להיקרא בגד בשביל לקבל טומאה. טוב, הרי הוא של בעל הבית. מה שהחרש מוציא במעצד, כל הפסולת של הנגלות, כל השבבים האלה, כן? פעם אם הוא היה מוציא את זה, זה לא כמו שעכשיו יש לך מכונות, אתה חושב, אתה רואה כל הפסולת עפה. פעם היה לוקחים, היה גרזן, לוקח איזה, מה שנקרא, עץ גדול, ולוקח את הגרזן, ומתחיל להרביץ ולהוריד חתיכות. אז הרבה פעמים חתיכות שיורדות, טוב, אתה יכול לקחת אותם, לא היה להם לא חשמל ולא מים, אז היו מדליקים. אומר, מה שהוא מוציא במעשד, כאן את שבבי העץ שהנגר מוציא בגרזן, שהוא מחליק את הנסרים, הרי אלו שלו. למה? הם דקים, בעל הבית לא מקפיד עליהם. אבל מה שמוציא בקשיל, אולם שבבים שמוציא בקרדום, הרי הם של בעל הבית. למה? הם עבים, ואז בעל הבית מקפיד עליהם, יש לו שימוש. גם שפעם הרי מבשלים בכל דבר. אם זה היה קש, תבן, אפילו חרציני זיתים. חרציני זיתים, היו מדליקים אותם, זה היה מחזיק הרבה זמן, החרצנים של הזיתים. אז בכל דבר שיכלו הם